טוב, תלמוד הסברות חלק ט', אות י"ד. רק נחכה שהשיעור יתחיל, שהשידור יתחיל. אוקיי, אז תלמוד הסברות חלק ט', אות י"ד. דברי הרב. יש פה את הכותרת, אז אני קורא את הכותרת אצלי. א', עצמות גוף המלכות שהוא הקטנות, נמשך דרך אחורי הזה יונפין. ב', נפשה שהיא הגדלות, דיינו אחר דקלים. ניתנים בביאה קדמה, ועל ידי החפ הללו תמיד עולים מען חדשים. אוקיי, אז יש לה קטנות וגדלות, הקטנות נמשכת דרך האחוריים של הזה מפין. זה כנראה מה שלמדנו מקודם, נקב באחורי החזה, שהוא ממשיך לה את ההערת גבורות. אחר כך החפ שלה זה הנפש שלה, שהיא הגדלות שלה. למה זה נקרא נפש? כי זה נוקבה, כן? זה גדלות, זה אורות גבוהים של נפש, אבל זה עדיין נקרא נפש, כי זה האור הכללי של נפש נקרא נפש. הם ניתנים בביאה קדמה, כשהיא מתחילה לעלות מן עבור נשמות הצדיקים, היא קודם בונה את עצמה בביאה קדמה, ועל ידי החפ הללו תמיד עולים מן חדשים, זה הכלי מעלה מן. עוד י"ד, ונמצא. כי עצמות גוף המלכות נעשית מהגבורות הנקרא בן, שנמשכו דרך אחורי הזיון פין. אך נפשה ממש שהם הגבורות בעצמם, למה זה, הוא קורא לזה הערות גבורות ביחס למצב הקודם של הקטנות? כי, סליחה, למה הוא קורא לזה גבורות בעצמם? כי במצב הקודם של הקטנות זה היה רק הערת גבורות. אינו ניתנים אלא בעת הזיווג הראשון. ולהיות כי בעלה נקט לו בקדמיית בדעת שבו, לכן אי אפשר לבוא אליה אלא על ידי בעלה בעת הזיווג. ואז אלו הגבורות עומדות שם תמיד, כמו השעור להחמיץ עיסה. וכל המים נוקבים אי אפשר לעלות אלא על ידיהם. כי בכל פעם שבאים מים נוקבים וגבורות אחרות, מהם מצטער צורת הוולד, והם הם הוולד בעצמו. טוב, אז זה דברי הרב, כרגיל צריך את הפירושים בשביל להבין מה כתוב. אז אור פנימי, אור ת"ד, בואו נעבור לזה שנייה בקובץ. שנייה, אוקיי. אז אור ת"ד, אור פנימי אומר פה ככה. עצמות גוף המלכות נעשה מגבורות הנקראות בן, שהמשכו דרך אחורי זה ינפין, אנחנו עכשיו ממש וכולי בית הזיווג א'. כלומר, בעל הסולם מבאר. הקטנות של המלכות, שהיא עיקר בעניין הקנודע, נעשית מהאורות דבן, שנמשכו אליה דרך הנקב מאחורי החזה דזיון פין, כמו שנדבר במקומו, מה שלמדנו מקודם גם. אבל נפשה ממש דהיינו הגדלות שבה, שתהיה ראויה להוליד הנשמות, דהיינו מבחינת הכלי המעלה מן, והרוחה שבה כלי כנ"ל, זה ניתן לה בביאה קדמה כמבואר לעיל. בעל הסולם פשוט מדהים, לוקח את ה... המאמר הזה של האריזה לדברי הרב שמלאים ברמזים ומזכך מהם בעצם את עיקר, את העניין מה שאנחנו, במונחים מה שאנחנו יכולים להבין. זאת אומרת, האריזה נותן פה הרבה רמזים ומושגים וגימטריות וכולי, בעל הסולם פשוט מסכם את זה בקיצור נמרץ למושגים שאנחנו כבר מכירים אותם. קטנות, גדלות, כלי מעלה מן, נקב מאחורי חזה וכו'. טוב, עכשיו בואו נלמד את פירוש האור שלום פה, את פירוש הרבה של האות הזאת. קודם כל הרבה שמבאר את דברי הרב. אומר פה ככה, דברי הרב, נמצא כי עצמות גוף המלכות, דהיינו הקטנות ההכרחית. למה זה נקרא עצמות? למה זה נקרא עצמות? למה הקטנות נקראת עצמות? כי באמת הקטנות זה המצב שהוא כביכול המינימום ההכרחי בשביל להתקיים. כן? עם קטנות, כן? אז אפשר להתקיים. בלי הקטנות בכלל אי אפשר שום גדלות, זה כבר עניין של תוספת. כן? זה לא כביכול הכרח. אפשר, כן? לא מחייבים. כמו למשל, כמו שאנשים חושבים בעבודת השם, כן? את התורה המצוות חייבים לקיים, כולם חייבים לקיים. מי שלא מקיים את התורה המצוות ברמת המעשה, אז כן,
אחר כך, אחרי שקיימת את המצווה, אתה יכול לשאול את עצמך אם קיימתי אותה בכוונה, אם קיימתי אותה לשם שמיים, וכו'. כן? אבל את היסוד, את הבסיס של הכל, שזה ההכרח, כן? אז חייב להיות. וככה גם בהרבה דברים. יש את, את, את ההכרח, כן? אפשר לעשות... צריך לעשות, ואחר כך להוסיף לזה גדלות. לא משמע מכאן שהגדלות היא לא הכרחית. עבורנו הגדלות היא העיקר. זה עיקר העניין. זה מה שמבדיל בין כל המצבים. כן, ההכרח לא יגונה ולא ישובח, כמו שאומרים. אבל בתור משל על הסדר הזה. בכל מקרה, במקרה שלנו, הקטנות שלנו כבר, נעשית מהגבורות הנקרא בן. שנמשכו דרך אחורי החזה מפין. ושוב, תשימו לב, הוא קורא לזה גבורות, אבל אחר כך הוא אומר, זה לא גבורות בעצמם. כי אנחנו קוראים להם גבורות האלה, אנחנו קוראים להם הערת גבורות. אז כמו שלמדנו על היחסים המיוחדים בין זה מפין לנוקבה במצב הזה, שהזה מפין כביכול כאילו עושה הצגה בשבילה. הוא בעצם כבר גדול, יש לו כבר את כל הגדלות שלו, ומשהו שהוא יוכל לתת לה בקטנות, הוא כאילו משתווה איתה, ועושה את עצמו כאילו קטן. ואז הוא בא אליה כאילו באופן מוקטן. זה נקרא שהוא נותן לה מנקב דאחורי החזה. בואו נראה מה הוא כותב פה. דהנה הזיר הנפין עצמו הוא בגדלות. הוא כבר בגדלות, הוא גדול. אבל מה עכשיו? התפקיד שלו להשפיע על הנוקבה. הנוקבה היא בקטנות. דהנה הזיר הנפין עצמו הוא בגדלות. אבל צריך להתאים את עצמו למלכות ולהשפיע על הקטנות. צריך להקטין את עצמו. כן, זה כמו בן אדם שהוא... כבר מאוד בקיא באיזושהי חוכמה, באיזשהו עניין. הוא בא ללמד עכשיו מישהו צעיר שלא שמע מהדבר הזה שום דבר מאודו. אז זה לא מספיק רק שהוא ילמד אותו ישירות, ישיר ככה, במדרגה איפה שהוא נמצא, כי במצב כזה הבן אדם יתבלבל, הוא לא יבין שום דבר. המלאכה העיקרית של מי שבא ללמד במצב הזה, הוא להתאים את עצמו ולזכור את המצב שבו הוא עוד לא ידע שום דבר מהדבר הזה, ולחשוב, אוקיי, איך אני כאן מבאר את העניין הזה, איך אני כאן שם את עצמי במקום שאני אוכל, כן, להשפיע באופן שמתואם עם מי שאני משפיע לו. אז גם אז זעיר אנפין עושה פה דבר דומה, הוא לא, הוא אמנם בגדלות, זה המצב שבו הוא יכול לתת, אבל יש לו גם את המלאכה להקטין את עצמו בשביל שהוא יוכל להשפיע עליה, כשהיא במצב הזה שלה של הקטנות. כן, אבל צריך להתאים את עצמו למלכות ולהשפיע על הקטנות. אני רק אומר, הדברים שאני קורא הם לא נמצאים פה בקובץ, כי זה אור שלום, זה פירושים של הרבש. זה במהדורה של אור ברוך, של אור שלום ואור ברוך. בכל מקרה, צריך להתאים את עצמו למלכות ולהשפיע על הקטנות. לכן מעורר את הקטנות שהייתה לו, מעורר מחדש את המצב הזה של הקטנות שהייתה לו, הוא נזכר כביכול במצב הקטנות, ומעורר את המצבים האלה בשביל שהוא יכול להשפיע לה. הוא משפיע לה את הקטנות, הוא משפיע לה. והקטנות הזו, אז למה נחשב נקרא נקב באחורי החזה? כי החזה זה המצב של הקטנות, כי החזה עולה למעלה, בעצם הוא מסיים את עצמו בחזה, הוא מקטין את עצמו, במקום מסתיים כביכול ברגליים, הוא מסתיים בחזה, וזה נקרא שהוא מקטין את עצמו, כן? וגם זה באחורי החזה, בגלל שזה מצב של אחוריים עבורו, כי זה לא המצב העיקרי בשבילו. מה זה פנים ואחור? פנים זה העיקרי, ואחור זה לא העיקרי. אז בגלל זה זה נקד באחורי החזה, כי זה מצב של אחוריי. כי העיקר אצלו עכשיו זה הגדלות, הוא גדול, זה לא... כן? אבל הוא משפיע עליו מבחינת האחוריים שלו. והקטנות הזו נחשבת אצלו מבחינת האחוריים. וזה עניין שמשפיע לה דרך נקב שיש באחורי החזה שלו. זה הרי ברוחניות, הרבה שם תמיד מדגישים את זה. ברוחניות אין מקום. מה זה מקום ברוחניות? נקב מאחורי החזה. מה יש חזה? יש אחוריים? יש כל מיני דברים כאלה? לא. זה הכל רוחניות. זה הכל מונחים מושאלים. כן? בלועזית זה נקרא אבסטרקטי. אז המקומות האלה ברוחניות באים לבטא איזה השמות המושלים האלה, כביכול של מקומות, פנים, אחור וכו', הם באים לבטא את המהות של המקום שממנו זה מושפע. כן?
שהמהות של ה... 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 זה לא, זה לא מקום, זה, זה המהות של ה... התוכן ה... ה... הערכי ש... ש... של ה... של ה... של ההשפעה הזאת. אוקיי? אין מקומות ברוחניות, זה הכל שמות מושאלים. צריך שכל פעם שאנחנו שומעים דבר שהוא כבכל מקום, גודל וכו', צריך להבין את זה במשמעות המדויקת של הדברים, במשמעות הרוחנית של הדברים. כלי עצמו, יש עוד חב"ד, בכלים דחב"ד, ועוד חגת, בכלים דחגת, ועוד עני, בכלים דני, יש לו בקיצור, חב"ד חגת ני דכלים, מלאים בחב"ד חגת ני דאורות, הוא כולו מלא, הוא גדול. אבל מעורר את המצב שהיו לו חב"ד חגת דכלים וחגת ני דאורות. הוא מעורר את מחדש למצב שהוא קטן. מה זה קטן? שחסר לו ני דכלים. חסר לו הרגליים, הגוף שלו מתחיל בחזה, בקטנות. ואז יש לו רק, חסרים לו כל האורות של החב"ד שלו. שליש מהאורות שלו, השליש העליון של האורות שלו חסרים. ואז זה נחשב שהוא מתחיל, כשהוא קטן, הוא נחשב שהוא מתחיל בחזה, כביכול בחזה שלו כשהוא גדול. וזה נקרא נקב באחורי החזה. והיה אור היסוד בכלי דחזה. ומיסוד זה משפיע עליו. וזה נקרא נקב באחורי החזה. כי הקטנות שלו ביחס, תחשבו, זה כמו, זה כמו בן אדם גדול, כן, שהוא מבוגר, והוא מעמיד ילד על השולחן, על ילד של השולחן, והילד, הראש שלהם מגיע ביחד, הראש שלהם משתווה, כן, הם שמים את הראש באותו גובה. אז הרגליים של הילד מגיעים לו עד החזה, אוקיי? זאת אומרת, אם הבן אדם הגבוה הוא 1.80 מטר, והילד הוא 1.20 מטר, והילד נמצא ככה שהם בגובה העיניים, עין בעין, אז הרגליים של הילד מגיעות לו עד החזה. זאת אומרת, יש פשוט פה שתי רפליקות של זיון פין. אחת גדולה, שהוא המצב האמיתי שלו, הפנים שלו, ואחת קטנה, שהוא זה אותו זיון פין, רק כשהוא היה קטן. והוא עומד ככה שהרגליים של זיון פין הזה נמצאות לו בחזה, בחזה של הגדול. ולכן זה נקרא נקב דאחורי החזה. ומהנקב הזה זה הסוף של הקטן, ומשם הוא משפיע לה, לנוקב. ומיסוד זה משפיע לה. הוא האור היסוד בכלי דחזה. למה זה יסוד? כי בפרצופי הצילות הרגליים שלהם לא מסתיימים במלכות, הם מסתיימים ביסוד. אוקיי? אז זה היסוד שמקום השפעה של הקטון, של הקטן, נמצא בחזה של הגדול. אוקיי? בציור זה יכול להיות מאוד פשוט, אבל אולי בהזדמנות. תמיד המשפיע של המדרגה הוא היסוד. באצילות, המשפיע של המדרגה הוא היסוד. למה? כי המלכות עלתה לנקבי, לאתר את יסוד ליסוד. זה פשוט סדרים של אצילות. באצילות יש גניזה של המלכות, ולכן מי שמשפיע הוא היסוד. היסוד הוא נקרא משפיע. אם אור היסוד בכלי דקת וחומה בינה, יש רק אורני. אם אור היסוד בכלים דחגת, יש אור דחגת. זה המצב של הקטנות שיש לנו פה. אם אור היסוד בכלים דני, יש אור דחב"ד, זה המצב שהוא כשהוא גדול. נמצא בגדלות יש לזה על פי אור התפארת בכלי דתפארת ואור היסוד בכלי דיסוד. והיות שאסור לו לתת לה מלחוצה לקטנות בלבד. אסור לו לתת לה, היא קטנה, היא לא יכולה לקבל אור של גדלות. כן? תהרוס אותה. לכן משפיע לה מאור היסוד בכלי דחזה. וזו הנקב שנוקב בחזה. זה לא עצמו יש גדלות. והקטנות עצמו נחשבת בחינת נקבה. אז זה נקב באחורי החזה. יש פה שלושה רמזים. שלושה עניינים שצריך להבין אותם. שלוש מילים שצריך לכל אחת להבין. נקב באחורי החזה. אחוריים וחזה הבנו. נקב זה בגלל שגם הקטנות עצמו נחשבת בחינת נקבה. אוקיי. אז בשלב הזה שהיא בקטנות, הוא משפיע לה אורות של קטנות.
משפיע על האורות שמתאימות לה לקטנות, וזה אמרנו שזה זה כמו בניין המסך עבורה, זה כמו מה שבשורשים היותר קדומים, זה נהיה, זה במדרגה אחת, פה זה מתפרט לפרטים, וזה כביכול דומה לעניין של בניין מסך, מה שהוא עושה עבורה. אוקיי? אחר כך על המסך הזה יימשכו אורות, אבל כרגע הוא רק בונה לה משהו שהוא דומה לבניין מסך. אך נפשה ממש, והנה, אז עכשיו הוא אומר ככה, עד כאן היה סדר של קטנות. עד כאן הוא בונה את הקטנות שלה, הוא נותן לה הערת גבורות, הוא נותן לה נקב דאחורי החזה, כן, כביכול, אוקיי, עד קטנה, בואי, כן. קודם תבני את הקטנות שלך. הוא לא אומר את זה, הוא גם מבחינת איך שהוא משפיע על זה, כביכול זה נראה כחזות הכל. אחר כך מגיע השלב שהיא רוצה להיות גדולה. היא רוצה עוד לגדלות, רוצה בעצמה להוליד, רוצה להוליד נשמות הצדיקים. וזה השלב שהיא מקבלת את הנפש שלה ממש, את האורות שלה ממש. שזה שוב, זורות מאוד מיוחדים, זורות של נוקבה. איך נפשה ממש, דהיינו שלמות האורות לגדלות שלה. שלמות של מדרגת הנפש, שהוא נרנחה את הנפש, כשהיא אומרת, אני רוצה להיות גדולה, אני רוצה לקבל את כל האורות שלי. שהן הגבורות בעצמם. היא אומרת, אני לא רוצה רק כביכול להתפלל מהסידור שלך. אתה תיקנת לי תפילה, אני לא מרגישה את זה. כן? בסדר. אבל עכשיו אני רוצה את התפילות שלי. אני רוצה להתפלל, כן? משהו שבא מיום כדליבה. שהן הגבורות בעצמה. אין זה גוף המלכות, עצמות המלכות שהיא קטנות. זה משהו שבא לה, זה לא, זה משהו שבא לה מעבר, זה הוספה, זה תוספת. אלא כאן מדובר על עצם הגבורות שהן גדלות. זאת אומרת, זה נקרא עצם הגבורות, אבל זה לא עצם המלכות. זאת אומרת, המילה פה עצם משמשת פעמיים. ולא הערת הגבורות שהן קטנות. וזה הכלים דחף, זה הכלי המעלה מנשה, זה הכלי שבעזרתו יכולה להשפיע לתחתונים, לבנות, להשפיע לנשמות הצדיקים. כלי מאוד מאוד חשוב. ועכשיו מתחיל סדר של עליית מן. ועכשיו זה מתחבר למה שלמדנו מקודם. זה הכלים דחף. זה בעצם אם היא רוצה להחזיר את האחאפ שלה, האחאפ שלה נפולים למטה בביאה, היא רוצה להחזיר אותם, ובשביל שהיא תחזיר אותם, השלב שבו היא מחזירה אותם, זה מה שנקרא ביאה ראשונה. היא מעלה אותם לעליון שלה, לעליון פין שלה, בשביל שהוא יעזור לה לתקן אותה, כן? ויחד איתם עולים המן של נשמות הצדיקים, עולים גלגלת הביניים של נשמות הצדיקים. אינם ניתנים אלא בעת הזיווג הראשון, ביאה קדמה. בביאה הקדמה כשכל זה בא לאיזה עיר אנפי. המכונה ביאה הקדמה, ואז יש לה מלכות גלגלת הביניים. בשלב הזה, בביאה הקדמה יש לה רק גלגלת הביניים קטנה. היא קטנה, היא עוד אין לה את החאפ שלה. ובחאפ הללו, החאפ שהיא רוצה שיתוקנו, ועולה אל הזה עיר אנפי בכדי שייתן לה החאפ. מה זה שייתן לה החאפ? היא מעלה אותם בפוטנציה, מעלה אותם בפוטנציה מביאה. והיא מעלה אותם והיא אומרת לו, תתקן לי אותם, תכשיר לי אותם, שאני אוכל להשתמש בהם. כן, הרי החפה האלה זה בסך כל דברים, חלקים שלה שהיו נשברו בנקודים, על פי מה שהם השתמע. והיא מעלה אותם ואומרת לזה, תתקן לי אותם. תתקן לי אותם שאני אוכל להשפיע בהם, שאני אוכל להשפיע בהם ולהתעבר בנשמות הצדיקים שהם התחתונים שלי בביאה. ועולה אל הזעיר אנפין בכדי שייתן לה חאפ על ידי האור דהשלמת הכלים. כן, הוא נותן לה אור דהשלמת כלים. ובחאפ הללו, החאפ האלה לא עולים לבד. כמו שלמדנו, כל הסדרים אותו סדר שלמדנו. הם לא עולים לבד, הם כלים מעלה מן, מה הם עולים? הם עולים ממן של התחתונים. ובחאפ הללו כלולים גם גלגלת עיניים דנשמות הצדיקים. והזעיר אנפין, שהוא העלי עליון פה, ממשיך אור עבור בית הבחינות. אז אני פשוט קורא, כי זה דברים שאנחנו, זה אותם סדרים שאנחנו לומדים, כן, כל מה שאנחנו לומדים. אבל אין המן דנשמות הצדיקים יכולים לקבל ציור בעלי עליון כרגיל,
רק אחרי ירידת המלכות למקומה, אז יכול להוליד את הגלגלת הבהלה כדי לשמור את הצדיקים. בקיצור, אותו סדר שאנחנו לומדים תמיד. ולהיות כי בעלה, נקט לו בקדמייתה, בדעת שבו. לכן אי אפשר לבוא אליה. עכשיו הרבש מתחיל טיפה לבאר פה את העניין הזה, מה זה דעת שבו, מה זה... אז הוא אומר, אי אפשר לבוא אליה, הגבורות הללו, החפ הללו, לא יכולים לבוא, אלא על ידי בעלה בית הזיווג, דעקה, דגדלות. ברור. זאת אומרת, ברור שהם לא יכולים לבוא אליה על ידי בעלה, כי הוא האלי עליון. הוא זה שאמור לתקן לה אותם. אז ברור, עכשיו זה פשוט. ואז אלו הגבורות, והוא מתכוון לגבורות ממש, החפ דקלים, הכלי המעלה מן, עומדות שם תמיד. עומדות שם עכשיו, עכשיו אחרי שהוא מתקן לה אותם, הם שם כבר תמיד. אצלה, בגדלות. כמו השעור להחמיץ העיסה. אז מה הכוונה השעור להחמיץ העיסה? עכשיו אפשר להתחיל להבין. כי זה, הגדלות זה כמו עניין של קבלה. השעור שמחמיץ את העיסה זה, הוא כביכול מערב בבחינת קבלה, אבל הוא בא לתועלת. הגדלות הזו בא לתועלת. אם לא היה הגדלות הזה, לא היה לחם. פירוש, חמץ מחמיץ לעצמו. נכון? חמץ מחמיץ לעצמו. מה זה שעור? שעור זה כמו מין מחמצת כזאת ששמים אותה בתוך קמח אחר, הוא מחמיץ לאחרים. וכאשר רוצים שהלחם יהיה נפוח בחמץ, מכניסים בו שעור. זה כמו מין שמרים כאלה שפעם. נמצא האחפ מולידים את הגלגלת הביניים. האחפ של העליון הם מולידים את הגלגלת הביניים של התחתון. ואנו מגדלים גלגלת הביניים. כמו השעור שמנפח ומגדיל את הבצק. זאת אומרת, יש פה עוד משל באחפ הללו. מקודם קראנו להם בטן ומקום הריון. עכשיו אנחנו קוראים להם מחמצת, אנחנו קוראים להם שעור, שהם פועלים על גלגלת הביניים התחתון כי הם מטפיחים אותם. כמו ש... זה די מדהים, הוא אומר שיש איזשהו קשר בין הפעולה של הנקבה שהיא מגדלת בהיריון, בעיבור, את הוולד, לבין הפעולה בדומם, מה שהשעור פועל על החמץ. אנחנו פסחה שהשעור פועל על, על, על הבצק. טוב. או ש... כן, אבל זה הכל משלים שונים, כמובן, זה הכל משלים למקום הזה שאנחנו לומדים בו פה. פעם הוא נותן משל כזה, פעם הוא נותן משל כזה. אבל הגלגלת הבינה, הם לא יכולים להוליד. נמצא השעור להחמיץ את העיסה עם האחפ, שהם הכלי המעלה מן, והם ככה פועלים. עכשיו יש השעור, היא יכולה כל פעם לעלות מן מביאה ולהחמיץ אותם ולגדל אותם ככה. כמו אופה, שברגע שיש לו מין צרור כזה של שעור, הוא יכול להתחיל להפות הרבה לחמים. כן? כל אופה פעם, כשהיה לו קונדיטוריה שלו, היה לו מין כזאת מחמצת מיוחדת שלו. יש גם קונדיטוריות גדולות, בעלות שם, שיש להם מחמצות שקיימות כבר מאות בשנים. זה הקונדיטוריות המפוארות בעלות מסורת. יש להם מחמצות משלהם, שלפעמים משמרים אותם מדור לדור. ככה הם יכולים להכין מאות, מאות לחמים מאותה מחמצת. אז הדבר הראשון שאתה צריך בשביל שיהיה לך קונדיטוריה, זה שיהיה לך שמרים. אחר כך אתה כבר יכול להתחיל להפות. וכל המים נוקבים, אי אפשר לעלות אלא על ידיהם. הם עכשיו הכרחי, זה הכלי המעלמן, ברגע שיש לה יכולה להתחיל לפעול. יכולה להתחיל לעלות מים נוקבים, אבל בלי זה היא לא יכולה. על ידי הכלים של הגבורות הללו. כי כל הקשר בין תחתון לעניון הוא רק על ידי האחפ הללו. המחוברים עם גלגלת הביניים זה תחתון. כי בכל פעם שבאים מים נוקבים וגבורות אחרות, מהם מהאחפ מצטייר צורת הוולד. וזהו בביאה שנייה, כן? ביאה ראשונה היא בנתה את הכלים שלה, עכשיו בביאה שנייה היא יכולה להתחיל להוליד נשמות צדיקים. בזמן שמלכות יורדת למקומה עצמה, והם הם הוולד בעצמו. לצורך משל, זה כמו בן אדם שיש לנו תפילות, כן? איך התחילה הציונות? הציונות התחילה מתפילות. הרי התפילות, אנחנו, עם ישראל, התפללנו אותם 2,000 שנה בגלות. כן? קבץ נידחי ישראל וכו' וכו' וכו'. עכשיו, משהו קרה בציונות
שמעבר, זה לא רק שהם התפללו את זה כתפילה או כזה מה שכתוב בסידור, פתאום אמרו, היי, אני רוצה להרגיש את זה בפועל. אני רוצה להרגיש את העניין הזה של הגאולה, בונה ירושלים. כל הדברים, אני רוצה להרגיש את זה בפועל. אני, ברגע שבן אדם רוצה להרגיש את זה בתוך עצמו, להתגבר ממש, הגבורות יהיו גבורות בעצם. תפילה שתגיע מעצמו, ולא מגורם חיצוני כמו נקב דאחורי החזה, אז התפילה הזאת יכולה באמת להתחיל לפעול ולבצע, להוליד ולרומם דברים שנמצאים כביכול מחוץ לאצילות, לרומם אותם מביאה ולבנות אותם כנשמות צדיקים. אז זה כמובן כמשל, אבל יש פה איזשהו מעבר, המעבר הזה בנוקבה, ממצב שקטנות למצב שגדלות, ממצב שהיא תלויה בזעיר אנפין לבין מצב שבו יש להורות משל עצמה, אז כמשל אולי אפשר להגיד את זה. טוב, אז חברים, יישר כוח, אנחנו נעשה עוד שידור, אבל אני כרגע רואה שיש פה בעיה בקליטה, אז נפתח שידור חדש. יישר כוח.